אז היום אנחנו ממשיכים את המוקאפ שלנו, ומשהו שככה היה לי חסר אתמול טיפה, זה עניין קצת של טקסטורות. אז אחרי שעבדנו על להכניס תמונה, לשחק קצת עם המיקום שלה, עם איך שהדף ככה נמתח, נכון? עם כל מה שדיברנו על הוורפ, נכון? קונטרול T, וורפ. היום אנחנו גם נדייק קצת את הדברים, ואני רוצה להתחיל ברמת הטקסטורה. כמובן שאנחנו גם נוסיף את החלק השני שלנו, ונראה איך הכל עובד ביחד. אבל בואו נדבר על הטקסטורה. אז כרגע אנחנו לא רואים את הטקסטורה, אני אדליק לה פה את העין, ואפשר לראות שנוספה לנו פה איזושהי שכבה, כן? אם אני ככה אשחק איתה, שכבה של טקסטורה קצת מקהה לנו פה את העניינים, בינתיים. כמובן ש... ככה העליתי את האופסיטי עד הסוף, עד ל-100% כדי שנראה אותה בבירור. בפועל אני רוצה משהו שהוא טיפה יותר עדין, רק כדי לקבל איזושהי תחושה. אבל מה שרציתי להראות לכם זה איך אנחנו עובדים בעצם עם טקסטורות. אז בעצם הקובץ עצמו, אם אני ככה חק אותו רגע מכאן ואביא אותו שוב, אלה פשוט קבצים שנראים ככה, אוקיי? אלה קבצים שהורדתי מפריפיק, אם אני לא טועה. אני יכול להביא לכם קישור לקבצים האלה גם, ואולי לעוד כמה. שהעניין הוא נורא פשוט. אנחנו בעצם עובדים עם קבצים או שהם מאוד ככה בהירים. אני אפתח בדאבל קליק ואגדיל, אני מקווה שיראו. מקווה שרואים את זה בזום ככה את כל הטקסטורות פה. אז אנחנו עובדים או עם קבצים שהם נורא נורא בהירים, או עם קבצים שהם כהים, כמו שאנחנו רואים כאן, ואנחנו פשוט עובדים איתם עם שיטות שילוב שונות. אוקיי, אז במידה ואני אקח את הבהיר הזה כאן ואני אשים אותו, אז ככה אני עובד עם זה בעצם. אני מכניס את הקובץ של הטקסטורה, נכון, לכאן אני יכול גם אולי להפוך אותו, שתאים לי בדיוק ל-layout של הדף, ממקם אותו פחות או יותר ככה מעל הדף, ואני ארצה להכניס אותו פה לתוך התיקייה שיצרנו עבור הדף הזה, נכון? אני חושב שהוא כבר נמצא בתוך התיקייה, כן. ואני ארצה בעצם להשתמש בקליפינג מאסק, זאת אומרת, יש לי פה למטה את הסמארט אובייקט שיצרנו אתמול, נכון? עם התמונה, שהוא כבר ככה בגודל הספציפי הזה של הדף, ומה שאני ארצה לעשות זה קליפינג מאסק, זאת אומרת עכשיו אני אלחץ על Alt ולחיצה, והקובץ פה של הטקסטורה נכנס בעצם ומתקבע על הגבולות של התמונה. אז זה מה שאנחנו עושים בשלב הראשון. בשלב השני אנחנו משנים את השיטת שילוב. אז אם אנחנו עובדים עם קובץ שהוא בהיר, הוא כנראה נעבוד עם שיטת שילוב של מולטיפליי, אוקיי? בעצם תנקה את כל הדברים הבהירים ותשאיר אותנו קצת עם הדברים שהם טיפה יותר כהים. אוקיי? אז אנחנו מקבלים תוצאה שהיא כזאת. בעצם השכבה הזאת נהיית ככה שקופה כביכול, אבל בפועל אנחנו נשארים עם הטקסטורה, עם כל משהו לא אולי לבן בקובץ המקורי. ואז השלב הבא הוא בעצם משחק, קודם כל עם אופסיטי, טיפה להוריד את האופסיטי. אני יודע שבזום לא רואים את הדברים כל כך טוב, אז אני דווקא אעשה פה מהלך של להתקרב, כדי שתראו. אז אני פשוט מוריד את האופסיטי, אני יכול גם בלחיצה על מספרים, נכון? במקלדת, 9, 8, 7, ככה כדי לרדת באחוזים. ככל שאני ארד באחוזים, אנחנו נקבל פה תוצאה שהיא יותר ככה עדינה, ותיראה יותר טבעית. אז אולי 50 זה יותר מדי, בואו נחזור ל-80, אוקיי? אנחנו מקבלים תוצאה כזאת, אז הנה הלפני, הנה אחרי, וכמובן תמצאו את הטקסטורות שמתאימות לפרויקט שלכם, מתאימות לדברים. אם בכלל, יכול להיות שהייתי רוצה פה איזשהו סגנון של דף מבריק, ואז לא הייתי משתמש בטקסטורות, גם יכול להיות. אבל זה העניין. בעצם עכשיו אני יכול שוב לקחת בקונטרול T את אותו קובץ של טקסטורה, יכול להיות שאני רוצה להגדיל
כדי לקבל איזשהו מראה אחר, נכון? אני אעשה להתקרב כדי להראות לכם. אוקיי? אני יכול לשחק עם המיקום. הגדלתי, אז הטקסטורות נראות אולי טיפה יותר ככה גדולות וברורות, לעומת המצב הראשון שהיינו בו, שהדברים היותר ככה קטנים אולי. בגלל שאנחנו פה עם קליפינג מסק, אז הכל נשאר במסגרת הדף בעצם. עוד דבר שאפשר לעשות לאותה שכבה של טקסטורה, אוקיי? הנה, קוראים לה אפילו פה. טקסטור. להוסיף לה levels, בואו ננסה. נוסיף levels, ואולי הייתי רוצה להכניס אותם לגרופ בצורה הזאת, כדי שה-levels יהיה אך ורק על הקובץ, על ה-layer של הטקסטורה. את הגרופ הזה כמובן אני מכניס בקליפינג מסק. בואו ננסה ככה. פחות עובד לנו. אנחנו נוציא את ה-smart object מתוך הגרופ. ובעצם נחיל את כל הגרופ העליון עליו. משום מה זה גם לא מתאפשר לי. למה? מעניין. כל... אופה. בגלל שיש לנו פה גרופ בתוך גרופ אולי, זה לא מתאפשר. מעניין, אני צריך לבדוק את זה. בואו נוותר בינתיים על ה-levels לטקסטורה. או שאולי אפשר דרך image. ישירות, במקום adjustment, לפתוח image כשאני מסומן על הטקסטורה. adjustments ו-levels מכאן. אוקיי, כרגע אנחנו משפיעים, שוב אני אומר, על הטקסטורה. ברגע שאני אקח, בואו נעשה דבר כזה קודם. בואו נעשה זום, נעלה את האופסיטי ל-100%. נעושים פה כל מיני ניסויים היום. הכל כדי לקבל לוק שונה, כן? סגנונות שונים, זאת המטרה של טקסטורות. אז שוב אני ניגש ל-image ול-adjustments ול-levels. אנחנו על ה-layer של הטקסטורה. ושימו לב מה קורה, כשאני מבהיר את התמונה, אני לוקח את הסליידר של הקהים ככה ימינה, הטקסטורה נהיית הרבה יותר עדינה במראה שלה. לעומת המצב ההתחלתי הזה. כשאני ככה אגרור לכאן, אנחנו מקבלים משהו שלא נראה כל כך טוב, כי אנחנו עובדים עם מולטיפליי. אנחנו רוצים שדווקא להישאר עם כל הלבנים שלנו, ואולי לשחק עם הקהים קצת, לעדן אותם. הפוך את הקהים ליותר אפורים, זה בעצם מה שקורה כאן. ואז הם קצת פחות דרמטיים. אז עוד דרך לעבוד עם טקסטורות, מקווה שרואים את זה טוב, אם לא, אז בהקלטה. אוקיי? ביטלתי את זה. ובואו נחזור פה לאזור ה-80% כדי שיהיה לנו איזושהי נראות ככה, טבעית יותר. בעצם ניסיתי לחכות את מה שקורה פה בתמונה המקורית. נכון? יש פה איזושהי טקסטורה, אפשר ממש לראות את זה. פה טקסטורה של הנייר. עכשיו, בגלל שהספר המקורי, כן? בואו רגע נעלים את המוקאפ שלנו. הספר המקורי מגיע עם תמונות, בגלל זה אנחנו יוצרים את הכל מעל. אם כל הרקע פה היה לבן, כמו שיש לנו כאן בעצם, והכל היה רק עם הטקסטורות, היינו יכולים ממש לקחת את התמונה, בואו נעשה איזשהו ניסוי, כן? לקחת איזושהי תמונה, ועל גבי התמונה עצמה אולי להשתמש באיזושהי שיטת שילוב. אני אדגים רגע למה אני מתכוון. אז הנה, יש לנו פה את התמונה שלנו, ועל גבי רקע שהוא לבן, ניטרלי. את התמונה, לתמונה אני משנה את השיטת שילוב, לצורך העניין ל-multiply, ואפשר לראות, לפחות באזורים האלה, תראו איך הטקסטורה נשמרת לנו, אוקיי? כל פה נהיה טיפה יותר כהה, אני יכול כמובן להבהיר את התמונה, אבל זה עובד כשיש לנו אולי רפרנס, שהוא באמת חלק מבחינת הצבע שלו. ואז הטקסטורה נשמרת. אפשר לראות גם איך הטקסטורה ככה לא זזה בזמן שהתמונה כן. לפחות ככה אני רואה את זה. אבל בגלל שבמקרה שלנו יש לנו כאן איזשהו אימג', נכון? אנחנו לא יכולים להשתמש בזה ככה.
אז לכן יצרנו את כל המוקאפ על גבי. טיפה יותר מתקדם. אז בואו ניצור לנו עוד תיקייה, ובואו נכניס לנו ככה איזשהו סמארט אובג'קט חדש. נכון? בואו נעשה את התהליך הזה טיפה יותר מהר. אז אני יוצר לי ריבוע, קובע לו מילוי. בואו נבחר הפעם הצבע הזה. מוריד את האופסיטי. מה קרה שם אני? Convert to Smart Object, מאוד חשוב. Ctrl T. עם Ctrl אני כרגע... סליחה, אני עובר ל-Warp ישר. ממקם את הנקודות שלי. על הקצה פה של הדף קודם כל. ממקם. ועם הידיות. מדייק את המיקום. גם כאן כמובן. מיישר. שאלות בינתיים, זה הזמן, תרגישו חופשי. תמיד זה הזמן, אבל גם עכשיו שאני, כדי שאני עובד כאן. אחלה. נראה טוב בעיניי. עכשיו אולי את הנקודה הזאת טיפה להרים. את הפוז שהיא זווית. זאת אומרת, אנחנו נראה איך המשיכה הזאת של הידית השפיעה. אנחנו נציב פה הפעם טקסט בפנים. נעשה איזושהי בדיקה אחרת הפעם. נעשה דבר כזה. אוקיי. מעולה. גם כאן אפשר לדייק כמובן. אחלה. מאשר את הבחירה, לא לשכוח, לאשר. והפעם ניכנס לתוך הסמארט אובג'קט. נעלים את הלייר הזאת. ניצור אולי באמת, קודם כל, איזשהו סוליד קולור, אוקיי? איזשהו צבע, נגיד משהו כזה. ובלייר חדשה נוסיף טקסט. אוקיי, אז יש לנו פה טקסט, בואו נגדיל, ככה שזה יחסה לנו את כל העמוד. ובכוונה אני עושה את הדבר הבא, אני פשוט משכפל למטה. סייב. עכשיו אני רוצה לראות בעצם איך הטקסט נמתח, איך הטקסט זז בהתאם למה שעשיתי מקודם. האפור הזה קצת קשוח, בואו נעבור ללבן. ובעצם אני יכול עכשיו לחזור ל-left page group, נכון? יעזור לנו לתת שמות לדברים, ולזה לתת איזשהו צבע. Ctrl T, לוחץ על ה-warp, ומתקן את הדברים. לפעמים צריך לעשות איזשהו תיקון ככה. עדין לדברים, לפעמים יותר מהותי. יש פה איזשהו עניין, יכול תמיד ככה להרים טיפה את הנקודה, משהו כזה. אוקיי, ובעצם הטקסט עוזר לי לראות אם במקרה, כן, בואו רגע ניצור את המצב הזה, אם במקרה ככה יש לי איזשהו עיוות, אפשר לראות עכשיו את העיוות הזה פה למטה בטקסט, הטקסט ממש מראה לנו את הדברים האלה. יש לי איזשהו עיוות, אם מתחתי יותר מדי לאיזשהו כיוון, נכון? תמיד יכול להסתכל ולתקן. כמו כאן, צריך טיפה להחזיר ימינה. אחלה. ושוב, מה שאני אעשה, אני אצור פה, כמו שעשינו כאן. יש לנו שכבה מעל של טקסטורה, אני יכול לקחת שוב את אותה טקסטורה, Ctrl C, Ctrl V. הנה היא, נכון? בואו נחזיר לה את השקיפות. ממקם אותה פה מעל הדף השני. Clipping Mask עם Alt. נחזיר אותה ל-80% Opacity. בואו ניצור את ההצללה שלנו.
נכון, יש לנו פה דף שהוא הרבה יותר כהה, מבחינת ההצללה שלו. אז בואו ניצור עוד איזושהי לייר מעל, נעבור לברש, למברשת, נגדיל. שוב, אני עובד עם המברשת הרכה, אני מזכיר. זה ממש קליק אחד בלבד, אפילו זה נראה לי יותר מדי. זאת אומרת, אנחנו נשחק עם זה, נזיז. קליק אחד בלבד, קליפינג מסק. אוקיי, ולהוריד את האופסיטי בצורה מהותית. וגם בצורה שתתאזן עם מה שקורה בצד השני. אז בואו נכניס הפעם איזושהי תמונה, כן? נניח את התמונה הזאת. נגדיל עד הסוף. כל הטקסטים שעזרו לנו ככה, אפשר בינתיים להכניס לאיזשהו גרופ ולהעלים. סייב. בואו נסדר רגע את התמונה. שיהיה לנו ככה בלי הדמות. יפה. ואז אני בעצם יכול טיפה להבין יותר איך הצללה צריכה להיראות אולי. איך הדברים אמורים לשבת. אוקיי? פה איזשהו קונטרסט חזק מדי בין התמונות, אולי הייתי בוחר איזושהי תמונה אחרת, משהו אולי כזה, אולי כזה. קבל איזשהם תמונות שהן יחסית קרובות אחת לשנייה גם. אוקיי. ואז אני יכול לראות, שוב פעם, משחק עם האופסיטי פה של ההצללה, נכון? ממש בעדינות. ואני יכול לראות גם את הטקסטורה. כאן שהיא קצת קשוחה מדי, אפשר גם אותה להוריד. 60%, 50%, 40%. מה ששחק עם זה, אני משחק עם המספרים, זה מעדכן לי כאן את העניין. ועוד דבר שחשוב, במידה ויש לנו ככה אזורים לבנים בתמונה, אוקיי? בנייר עצמו אין לנו במוקאפ לצורך העניין, אנחנו לא נרצה לראות משהו שהוא לבן ככה 100% כמו ממסך, כי מדובר בסוף בנייר, נכון? אז דרך לעשות את הדבר הזה, זה להוסיף איזשהו adjustment ככה מעל התמונה, adjustment של levels, להגדיר לו clipping mask כמובן, זה קורה אוטומטית, ולקחת בעצם גם את הצד הלבן, מה שדיברתי עליו, וגם את הצד השחור, טיפה לקרב אותם פנימה. מתוך המחשבה שאנחנו לא רוצים שהלבנים בתמונה, כן? יהיו ממש בוהקים. יכול לקחת את זה עכשיו שמאלה, 10 צעדים, פלוס מינוס. וגם את השחורים בתמונה, אני לא רוצה שהם יהיו שחורים שחורים, כן? כי מדובר בנייר בסוף. אז אני יכול לקחת ימינה את הסליידר הזה של השחורים, גם נגיד ל-10. אפשר לראות את הלפני ואחרי עכשיו, איך לפני הצבעים היו יותר או לבנים או כהים, ועכשיו הם טיפה יותר רגועים, ואנחנו מקבלים פה איזושהי תחושה יותר של נייר אולי. יפה, אז יש לנו טקסטורה, יש לנו עניינים, אפשר להוסיף גם, כמו כאן, curves, אפשר להוסיף מבחינת ההצללה גם, יכול טיפה להקטין את המברשת אולי, אולי בחלק היותר פנימי, גם נוסיף. טיפה להעלות האופסיטי, גם כאן לעבוד עם מסק. נניח והקהיתי את האזורים האלה, נכון? והרמתי את האופסיטי של כל הצללה, אבל הכל פה נהיה נורא כהה. אז אני יכול בעזרת מסק, והפעם אני מצייר שוב עם שחור, כן? אבל הפעם אני מגלה, בעצם אני מעלים יותר נכון. את החלקים מהמסק, תראו איפה שאני מצייר, נהיה יותר בהיר. אז אני ארצה אולי שהאזורים שרחוקים מהאמצע יהיו יותר בהירים. בגלל זה אני יוצר עליהם את המסק. אני יכול להעלות כאן את האופסיטי כדי להגזים את זה ולהראות לכם שעכשיו האזורים היותר קרובים לאמצע הם יותר כהים. כמובן שהגזמתי את זה ובואו טיפה נחזיר אחורה. אבל אתם תמצאו את הבלנס שלכם, כן? ברגע שעצרתם גם את המוקאפ הזה, אתם כבר שולטים פה בהצללה, כן? כמובן שיש לנו אולי את הכיוון תאורה פה, בתמונה שאנחנו צריכים להתייחס אליו,
אבל ברגע שאתם ככה יצרתם את המוקאפ, אתם שולטים בדברים. אז אני יכול להגיד שגם בהצללה כאן, בדף הימני, גם מה שקרוב יותר לאמצע, שיהיה יותר כהה. אוקיי? מחזיר לה את הקליפינג מסק. מה שיותר קרוב לאמצע, יותר כהה. מה שיותר רחוק, יותר בהיר. מקבלים איזשהו מראה כזה. אז ממש לשחק עם הדברים, הנה, לשחק עם הדברים, לעבוד עם מסקים, כי תמיד אני יכול לחזור ולחזק, או להבהיר, נכון? והנה לכם מוקאפ, גמור. השכבות שלנו מסומנות, אני תמיד יכול להיכנס ולהחליף את התמונה, וכל דבר אחר שאני ארצה. למקם אותו ולראות איך זה עובד. סייב. עובד. אחלה. שאלות. שאלות so far. אפשר להוסיף טקסטים ולראות גם איך זה מגיב. אין שאלות, אחלה, מעולה. בואו נוסיף את הטקסט הזה. סייב. אחלה. יופי, מקווה שהיה לכם מעניין. קחו את זה לכיוונים שלכם כמובן בעבודות. יכול להיות שאצלכם זה לא יהיה איזשהו מגזין כזה פתוח, אולי זה יהיה קריכה בכלל של ספר. אבל הטכניקות שעבדנו בהן פה, כמובן, ישמשו אתכם בכל סנריו. לא להגזים עם ההצללות. יאללה, בהצלחה.